שאלה לגבי פרקטיקה, ש... תכף יש שם שאלה פילוסופית, הוא מהפרקטיקה, ותכף הוא רוצה לפילוסופית על הפרקטיקה. חצי, אתה מציע לחקור, לחקור. למה הוספת את זה שזה שאלה פרקטיקה? למה הוספת? למה יותר? אז למה הוספת? ככה קרה. אז איך אני יכול לדעת שמה שאתה שואל עכשיו זה לא מיותר? אולי גם מה שאתה שואל עכשיו זה מיותר? אז אתה סתם מבלבל את המוח. כאילו, אתה מתחיל לשאלה, אתה מוסיף משהו, אתה אומר, תקשיב, זה היה מיותר. אז זה מה שאתה שואל עכשיו אולי זה מיותר, למה שתייחס אליך ברצינות? אוקיי, אז אני אשתדל לא להגיד מה הם יותרים. אבל למה שאני אסמוך עליך? אתה לפני שנייה אמרת, אתה למה מיותר? עכשיו אני יותר סימן. אבל למה שאני אסמוך עליך? אולי גם מה שאתה אומר עכשיו אתה אומר, זכרת לי להגיד מה הם יותרים. אני אמרתי שזה רע. כי זה בזבוז זמן. גם עכשיו שאתה אומר שאני אסמוך עליך, אולי גם את זה עצמו אתה אומר בלי תשומת לב, אולי גם את זה אתה אומר סתם. תראה, ברמה העקרונית. מה? לא, אנחנו מנסים להבין אותך. לא, מה אכפת לי מה השאלה שלך? שאלות שלכם מיותרות. אני מנסה להבין עם מי אני מדבר קודם כל בכלל. האם זה בן אדם שבאמת יש לו שאלות, או שהוא סתם בלבל את המוח? זה מה אתה אומר? אתה אמרת שיש לך שאלה של פרקטיקה. מה רצית להביע במילה הזאת? רציתי לתת אינפורמציה לשאלה. לא, סתם. לא יכולת להגיד, יש לי שאלה עם 5 מילים. עוד אינפורמציה יכולת להגיד. יכולת להגיד שאלה שחשבתי עליה אתמול. חסכתי לך להסיק את זה, את המסקנה לבד. אבל מה זה משנה שזו שאלה של פרקטיקה? מה זה משנה? מה ביטאת בזה? זה הכי טוב לסתוס זה. זה גם כן, עכשיו אני מסתכל על זה מהצד. למה הוספת? מה אתה חושב שאלה? תסתכל על זה מה שככה. כי הוא רצה תשובה מסוימת ממך שקשורה לפרקטיקה. אני אסביר לכם למה הוא שאל. אני אסביר לכם. את השאלה. אז קודם כל מתברר לנו שלא סתם אמרת את זה. אמרת את זה כי זה גורם לך להיות יותר נוח בשאלה. נכון, אני יותר זורם. יפה, ולמה כשאמרת שזו שאלה של פרקטיקה זה יותר נוח? כי קשה לי לפתוח, ואני צריך... אז אם אתה אומר, תקשיב, יש לי שאלה מופשטת, ומתחיל לזה, למה אמרת שזה פרקטיקה? כי זאת האמת, יחסית, זאת שאלה פרקטית. זאת פתיחה יותר מתאימה מאשר להגיד זאת שאלה מופשטת. זה קצת יותר מתאים. אוקיי, ולמה זה גורם לך להרגיש יותר בנוח? למה אתה לא יכול ישר להתחיל את השאלה? לא יודע, כי גלגלי המוח צריכים את ה... למה? אז יכולת להגיד, תקשיב, יש פה שולחן... עכשיו אני שואל את השאלה, למה אתה צריך להגיד לו שזו שאלה של פרקטיקה? אתה בא לי, תקשיב, שלום, קוראים לי זה, ויש לי שאלה. למה אתה צריך להגיד, תקשיב, יש לי שאלה של פרקטיקה? אולי נשמע את השאלה, ואז גם נבין למה היא... אני כבר יודע למה הוא שאלה, אני יודע... אני יותר חשבתי לשאלה שלו. אה? אני יותר חשבתי, אבל לא הקשבתי לשאלה. הוא לא שאל. הוא לא שאל. וזה מתכוון. זה רק מראה שזה נכון. טוב. תסביר לנו, למה כשאמרת שהשאלה הזאת היא שאלה של פרקטיקה, למה זה גרם לך לשדור בנוח? אני עושה סיווג לעצמי, אוקיי? אני עושה סיווג לעצמי, מה... אבל למה זה גורם לך להרגיש יותר בנוח? אה, יכלתי להגיד כל משפט אחר, רציתי שהוא יהיה קשור לשאלה. ולמה זה גורם לך להרגיש יותר בנוח? למה? למה אתה צריך את ההקדמה הזאת? למה אתה לא יכול ישר לשאול את השאלה? ומזכיר לי שאלה ששאלתי פעם על המזגן. נו? יש צורך להדליק מזגן? אין צורך להדליק מזגן. למה פשוט לעשות... למה יש שאלה בעצם? טוב, מה אתה אומר? אז אתה רוצה שאני אגיד לך מה אני חושב? כן. אני חושב שרוב השאלה... אני אגיד לך מה אני חושב. אולי אני טועה, אבל אני בטוח גם צודק. Okay. עכשיו תקשיב, מאוד פשוט. אתה, רוב השאלות שלך הן לא פרקטיות. עכשיו, מהיבט מסוים נמאס לך מזה שאתה שואל שאלות לא פרקטיות. ולכן בתור הגנה, אמרת תקשיב, אני לא סתם שואל, סתם אני שואל, מי אני, איך אני מעלים את עצמי? זה אמרת, לא, אני שואל אותך שאלה של פרקטיקה, פרקטיקה, תקשיב, תקשיב, עד עכשיו כאילו, שאתה אומר אני שואל שאלה של פרקטיקה, זה כאילו אתה אומר, תראה, עד עכשיו בלבלנו את המוח. עכשיו אני שואל שאלה של פרקטיקה. ובזה בעצם אתה מחפה, עכשיו שזה באמת אמת, עד עכשיו בלבלנו את המוח, אתה בעצם מחפה על זה שאתה הולך לבלבל את המוח עוד פעם. אולי ההפך, שעד עכשיו אולי קצת בלבלתי את המוח, אני שואל משהו יותר פרקטי.
אז אני קודם כל אומר לך שגם השאלה הבאה שלך, רוב ככל הסיכויים שהיא לא פרקטית, והיא גם הייתה לא פרקטית. זאת אומרת, כשאני חוקר, כבר התחלת לחוקר, כבר הלכת למופשט. אתה זוכר מה התחלת לשאול? חקירה זה פרקטיקה. חקירה זה פרקטיקה? כן. חקירה זה מופשט. אז כל דבר זה פרקטיקה. ויש משהו שהוא לא פרקטי. כשאתה אמרת, תקשיב, תקשיב, תרכז, יש לנו וידאו, כך תשמע את הוידאו. כשאתה אמרת, יש לי שאלה של פרקטיקה, אתה שמעו ממך עוד מסר. מסר שאומר, תקשיב, אני לא סתם שואל, אני שואל שאלה פרקטית. אתה מבין? כן. ומה זה אומר בעצם? שאתה חווה שאתה מרגיש לא בנוח עם זה שאתה שואל סתם. אז זה נכון או לא נכון? אתה לא בגלל, מה אתה חושב? כן, גם נכון. מה נכון? שזה משהו שעבר לי בראש ולא הייתי מודע לו. מה שאמרת? למה לא היית מודע? אולי אתה צריך להיות מודע. זה לא הובלה למשהו שכאילו שאתה רוצה שהוא יעדי. לא, אתה תשמע, אתה תשמע. הוא חשב על זה יותר, ויחשב על זה אותה מה שאתה מדבר. אתה תשמע את הוידאו, אתה תשמע את הוידאו, ואתה תשים לב איך שהוא אמר, עכשיו אני רוצה לשאול שאלה פרקטית. כאילו שהוא אמר, תקשיב, יש שאלות שהן לא פרקטיות, ועכשיו זה לא סתם שאלה, עכשיו זה שאלה פרקטית. אתה מבין? ובזה בעצם הוא ניסה להגן על עצמו, מזה שאני תכף אגיד לו, תקשיב, אתה שואל שאלות לא פרקטיות. גם אם זה פרקטי, לא צריך להגיד שזה פרקטי, לא? נכון, ואם זה פרקטי, תקשיב, כל מיני רגע, מה הפתרון? למה צריך לספר לנו שזה חשיבה? למה באמת, למה אתה צריך להגיד לנו שזה שאלה פרקטית? מה פשוט, כאילו, במתי הם נותנים את ההקדמה הזאת לשאלות? יש לי שאלה טיפשית. יש לי שאלה טיפשית. אה? יש לו שאלה פרקטית. יש לי שאלה טיפשית. כן. אם היא טיפשית. אם היא טיפשית. כאילו שחל שאלות לא פרקטיות. מה אתה אומר? שאלתי, נמאס לך לענות על שאלות לא פרקטיות. לא, אין בעיה, רק הוא נמאס לו לשאול שאלות לא פרקטיות. אז הוא מגן על עצמו, טוב, תקשיב, אתה תתבונן. עכשיו, מה קרה? כשאני אמרתי לך, למה אתה אומר שזה שאלה פרקטית? אז אתה ישר ברחת, סתם, אקראי, תראה, נכון, מיותר. אז אתה קראת את זה שזה מסבך לך עוד יותר. כי אם אתה סתם אמרת פרקטי, אז אולי גם המילה הבאה שלך היא סתם. אז אתה אמרת, לא, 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 יש סיבה, זה גורם להרגיש יותר בנוח. מה אתם לוחשים שם? תכתבי אותי בפתק, כמו בכיתה, בשיעור. אמרתי לה שפשוט בדרך הזאת אתה מלמד אותו לא משקר לעצמו. לא, אני אומר אותו להבין, כשהוא מדבר, שיבין מה עובר לו בראש. אבל בדרך כלל זה היה גם נכון, העניין הזה של זרימה, זאת אומרת, יש כמה דברים עם תהליכים... זה גרם לך להרגיש יותר בנוח כשאמרת שהשאלה פרקטית, כי ככה זה כאילו מגן עליך מביקורת על עצמך. גם עצם זה שאני עושה את זה, זה גורם לשאלה להיות יותר זורמת מבחינתי. עד היום, עד היום, תבדוק את כל השאלות עד היום, עשית הקדמות? אני חושב שכן. תבדוק. למה חושב? אפשר לבדוק. תבדוק, כמה שאלות. יש מצבים שבאת אמרת, יש לי שאלה. שאלת את השאלה. אוקיי, אבל זה לא היה, אבל זה לא היה תיאור של השאלה. אמרת לי, אבל זה מה שאתה אומר את השאלה. עכשיו, מה אתה אומר? מה שאתה אומר, זה גם נכון, אוקיי. טוב, תקשיב, אתה תתבונן בדברים. כן, אבל יש לי גם שאלה.